אהלן אנשים, מה נשמע, מה קורה? זוכרים את הבית של ביבר? זוכרים? תראו איזה בית יפה הוא עשה, חבל על הזמן. זוכרים אותו? אז הוא התרשם מאוד שבאתם למיטאפ והיה לה כיפק ומגניב ונהננו ולמדנו. עכשיו רציתי לשאול אתכם לגבי המפגש הבא. שוקלים לעשות את זה יום שלם, או גם במתכונת כמו שזה היה, 3-4 שעות, אחר הצהריים בערב. רציתי לדעת איך אתם בקשר, מה אתם מעדיפים, יום שלם, כי כבר הקבוצה גדלה ויש עוד הרבה שלא היו בשתי מיטאפים הקודמים, ועוד הרבה דברים. אז האם אתם מעדיפים שזה יום שלם, או כמה שעות כמו שהיה פעם שעברה, וכן, איזה נושאים היו מעניינים אתכם לכיוון הכנס, המיטאפ הבא, שכן בשתי כנסים והמיטאפים הקודמים כבר למעשה חיסינו הרבה נושאים. רציתי לדעת מה מעניין אתכם, מה חסר לכם לדעת, וכו. אז אלה הנושאים. מה מעניין אתכם לדעת, ואם הייתם עדיפים יום שלם, או במתכונת הקודמת 3-4 שעות. ותראו איך מתקדמת המולטי פמילי, השכונת מולטי פמילי הקודמת של ביבר, שדיברנו עליה בסרטון הקודם, למי שזוכר. וואלה, חתיכת דבר פה ביבר בונה. לא צחוק, לא צחוק. יאללה, שיהיה לכולם יום מקסים.